אז אני אשמח להזמין בבקשה לבמה את דוקטור עודד קרבצ'יק, מנחה, מאמן זוגי ומנטלי לשיח פתוח, בעקבות הרבנית. ולגבי חיי היום-יום שלנו. זה אמור, עם קצת רצון. עובד. מעולה. שלום. וברכה. ערב טוב לכולם. לכולן. לכולכן. לכולכן, כן. מה נשמע? ברוך השם, מצוין. זכות גדולה להיות פה. ממש זכות גדולה. אנחנו זוג צעיר, שנה וקצת נשואים, אז היינו ככה שמחים לשמוע כמה טיפים, כמה נקודות לחיים שלנו. לקבל השראה מהרבי והרבנית. קודם כל, אני באמת חושב שכל הנושא הזה של לקבל טיפים, זה החלק שכולנו רוצים. כולנו מחפשים לקבל טיפים, ואני אומר שהחלק השני הוא יותר חשוב, לעשות את הטיפים. אנחנו אלופים בלקבל טיפים. כלומר, אני לא מחלק טיפים, את יודעת, אבל אני חושב ש... וזוג צעיר זה גם, אתם זוג צעיר, בהגדרה של גיל לפי תעודת הזהות, ולהגדרה זה שהתחתנתם בשנה האחרונה. אני חושב שכל אישה שיושבת פה, אני מסתכל על עצמי, מה, למה אתה... פיקששתי משהו? לא. אוקיי. אני חושב שכל זוג, אני חושב, הטיפ הראשון, באמת, שמבחינתי, אני מנסה ליישם אותו, אבל בכלל, שכל זוג, בכל רגע בזוגיות שלהם, יראה את עצמו כזוג צעיר. ולא כקלישאה. לא כקלישאה לראות עצמו כזוג צעיר. זוג צעיר זה עניין של תודעה. אפשר לצאת, וברגע שאתה נשאר בתודעה הצעיר, ואתה עושה רפרש לזוגיות שלך על בסיס קבוע, מרענן אותה, אתה נשאר זוג צעיר. ואז זה יכול להיות מאוד מעניין דווקא. זה אחלה באמת, זה, בתור טיפ ראשון זה אחלה טיפ. ככה, בתקופה שלפני החתונה, כשמתקרב היום, אז אתה מתחיל להיות הרבה מתח, יש הרבה אורות, הרבה בלגן, הרבה התרגשות, שמחה. אני זוכר כשהייתי בצבא, אנשים אמרו לי, פתאום הייתי נורמלי. פתאום מגיע עם מלא אנרגיות, מלא זה, כבר חשבו שאיבדתי את זה, אבל... אבל אחרי שהכל, אחד המפקדים, מה שנקרא, הייז, אמר לי כזה דבר, אל תדאג, זה יעבור לך. ובאמת, כשנגמר כל האורות, אז סוג של נכנס השאלה המרכזית, מה עכשיו? מה עכשיו זה אומר שצריך להתחיל לחיות. כלומר, זה אחד הדברים המאוד מעניינים, שכל ההפקה סביב חתונה שמתחילה לפני, זה מתחיל מהשידוחים, מההיכרויות, ודרך אחר כך האירוסין, ודרך הפקה של החתונה, ואחר כך החתונה, ואחר כך שבע הברכות, ואז כל אחד חוזר לחיים שלו, והזוג הצעיר צריך לחזור הביתה. מה עושים שם? כלומר, אוקיי, הגענו הביתה ו... אז נשארים מתלהבים יום, יומיים, שלושה, איך אנחנו באמת... אני חושב שאחד הדברים המאוד מאוד חשובים, שנכנסים איתם, ועוד, אני אומר עוד פעם, אנחנו מדברים על זה כזוג צעיר, ואני רוצה להטביע את זה כמשהו שהוא קשור לכל זוג, בכל שלב בזוגיות, לעצור שנייה ולשאול יחד לאן הולכים. אוקיי, מה התוכניות שלנו? מה אנחנו רוצים? מה היעדים שלנו? מה עמוד שדרה? ונדבר על זה בהמשך אולי, מה עמוד שדרה שלנו? וזה דבר הזה יכול להשתנות דרך אגב לאורך החיים. הוא יכול להשתנות, וכל כמה שנים. אני לא יודע כמה יצא לכם, או לכם, לכם עוד לא, אבל בעזרת השם יצא, או צריך לצאת, זוג יושב בבית, ולא נשאב ל-80% תפעול. תפעול זה אומר בית, זה אומר תשלומים, זה אומר סופר, זה אומר בעזרת השם ילדים, ואחר כך תפעול הילדים. הזוגיות נדחקת הצידה. ואחד הדברים שהזוג צריך להחליט, החלטה מאוד אמיצה, שהזוגיות שלנו היא זאת שתתפעל את הכל. שאין לו נדחת והיא תישאר במרכז. וזה משהו שאנחנו מאבדים את זה, ובאיזשהו מצב השגרה לוקחת את זה, ואם הזוג לא יחליט, החלטה מאוד אמיצה, ויתפעל את ההחלטה האמיצה, שהזוגיות היא החלק המרכזי במה שיש בבית, אז אני חושב שזה הדבר הראשון שהם צריכים לעשות. ממש... וואו. ממש ככה, אני... יש לי עוד שאלה שעלתה לי. בבקשה. אפרופו הרבנית והרבי,
אני משערת שהזוגיות של הרבי והרבנית הייתה משהו שהוא סמל ודוגמה בשבילנו, אבל הרבי והרבנית זה סוג של דמויות נורא גבוהות. האם זה משהו שאנחנו יכולים לקחת, ליישם, לקחת כדוגמה את הזוגיות שלהם אלינו, לחיים שלנו? קודם כל, נכון שהרבנית והרבי זה דמויות מאוד גבוהות, ויש נטייה לחשוב שבגלל שהן דמויות כאלה גדולות, הירואיות, מה לי, האפר ואפר, לקחת מה. ואני חושב שאני לפחות ב-14 שנים שאני בעל תשובה ולומד את הרבי ולומד את העולם הזה, אני חושב שעיקר העשייה של הרבי הייתה שניקח ממנו, לא שלא ניקח. לא להישאר שם למעלה ואתם פה למטה. אני חושב שזה אחד הדברים, וכשלמדתי קצת על הרבנית, אני חושב שזה אחד הדברים היפים ביותר שאפשר ללמוד, זה בניית הגשר בין אנחנו שם, לכאורה שם, אבל אנחנו לא שם, אנחנו פה. ואני חושב שאחד הדברים היפים ביותר, שגם אפשר לומר על הרבי, וגם אפשר לומר על הרבנית, ובכלל כל הצבע הזה של שליחי חב"ד, אוקיי? השליחים, השליחות, זה ביטול. הביטול, אני חושב שזה הדבר של... לא היה מצב שהרבי או הרבנית, עם זה אני לא מדבר, זה לא לרמה שלי, זה לא בשבילי. המקום הזה של הביטול, ואני חושב הביטול היא מילה נורא מפחידה, אבל היא מילה מרכזית שתחזיק קשר. ואם אני חושב שהדבר המרכזי שאפשר לקחת, לדעתי, זה רק דעתי האישית, מהרבי והרבנית, זה היכולת שלהם באמת להתבטל אל מול משהו הרבה יותר גדול, אל מול השליחות שלהם. הרבנית לא ראתה את עצמה, והרבי לא ראה את עצמו. הם לא התעסקו בעצמם, ואם נחשוב, אם אני מסתכל היום על 90% מהזוגות שבאים אליי לקליניקה, הם רואים את עצמם. הוא עשה לי, היא לקחה לי, הוא ויתר לי, היא לא ויתרה לי. כלומר, בדיוק ההפך מהסיפור של הרבי והרבנית. לתחזק מציאות כל כך מורכבת של, אני מנסה להבין, עוד פעם, המוח המצומצם שלי לא יכול להבין, אבל לנסות להבין, מציאות כל כך מורכבת של רבי ורבנית, בלי ביטול זה לא עובד, ובלי ביטול זוגיות שם לא יכולה לעבוד. וראו את ההתנהלות ואת ההנהגות של הרבי ללכת ולשבת איתה ולדבר, היה שם משהו קסום. אתה יודע, דווקא מספרים על, אומרים על הרבנית שהייתה החסיד הכי גדול של הרבי. איזה סיפור קטן שפעם אחת בהתוועדות הרבי אמר להפוך את הכוסות של המשקה. המזכיר העביר את זה גם לרבנית, שהרבי אמר להפוך את הכוסות. הרבנית בלי לשאול שאלות, הופך את הכוס. אין שאלות. הביטול היה מוחלט אצלהם, אצלה. בהמשך למה שאתה אומר לגבי העניין של ביטול, איך... אנחנו בתור זוג צעיר, זוג מתחיל ככה, רואים במהלך החיים, אנחנו פגשנו, פוגשים ונפגוש בעזרת השם הרבה זוגות שמחזיקים במה שנקרא הרבה הרבה זמן של נישואים. איך בעצם, איך הם עושים את זה? אתה בתור זוג צעיר, אתה רוצה לקבל את הכלים, את עמוד השדרה שאתה מדבר עליו. איך אתה מייצר את הבסיס הזה? קודם כל, כשאתה רואה זוגות שמחזיקים הרבה מאוד שנים, אתה יכול לשאול אותם. הם מחזיקים את הסוד, איך הם מחזיקים כל כך הרבה שנים. אני חושב שבאמת, אחד הדברים שיכולים להחזיק זוגיות טובה לאורך שנים, כי אפשר להחזיק זוגיות לאורך שנים והיא לא טובה. אפשר להחזיק זוגיות שלא על אף אחד, אבל דברים קורים ונשארים בגלל סיבות, כל מיני סיבות, אבל אין זוגיות. נשארים כי יש ילדים, נשארים כי יש מחויבויות, נשארים כי לא נעים מהחברה, נשארים, אבל אנחנו שואלים, כלומר, השאלה שאני לוקח ממה שאתה אומר, איך דואגים שהזוגיות תהיה טובה לאורך שנים? לא שנשאר יחד לאורך שנים, כי זה אפשר. אם אתה מייצר מצב של ניתוק, ההפך מחיבור, אז אתה יכול להישאר לאורך שנים. שאתה פוגש את אשתך במעברים, אתה לא מפריע לה, היא לא מפריעה לך, יש לכם איזה מחנה משותף ילדים, אתם מנסים תפקד שם בסדר, וזה לא חוכמה. החוכמה להישאר בזוגיות טובה לאורך שנים. סליחה, וזוגיות טובה זה לא אומר שאין ויכוחים, זוגיות טובה זה לא אומר שאין הסכמות. זוגיות טובה
ואתמול נתתי את זה בדוגמה באיזה כנס אחר שהייתי, מה ההבדל, שאלתי שם את השליחות, כנס גם מאוד מרגש, שאלתי את השליחות, מה ההבדל בין חי, בין קיים לבין חי? מה ההבדל בין מישהו שהוא קיים למישהו שהוא חי? והרמז, במרכאות, כבר אני אגיד, שאנחנו אומרים עם ישראל, מה אנחנו אומרים קודם? חי או קיים? חי וקיים, לא אומרים קיים וחי, אוקיי? שם הרמז. בזוגיות, כדי שהיא תהיה קיימת, היא חייבת להיות חיה קודם. היא חייבת להיות חיה. עכשיו, מה זה חי? חיות זה נתינה. נתינה מייצרת חיות. קבלה מייצרת תלות, כלומר להיות תלוי במישהו. קיים זה תופס מקום במרחב. אוקיי? אני כרגע קיים, אני על הבמה. זה אומר שכרגע, אם יעלו פה עוד אנשים על הבמה, המקום שלי יצטמצם, לא יעזור כלום. אני חייב לזוז הצידה. זה... תודה. תודה. ברוך אתה, אדוני מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. עכשיו, כשאנחנו מגיעים לזוגיות, אנחנו מגיעים כשני קיימים. אני קיימת, אני קיים, גדלתי באיזושהי מציאות שאני... ועכשיו... לכאורה אתה צריך לבטל את הקיימות תמורת האחדות, להחליף את האחדות בקיימות. המפתח זה חיות, כלומר, אני בא לתת. אם אני מסתכל רגע, אקח את זה רגע רחב ברשותכם, ואנחנו מסתכלים, שואלים, יש שתי תפיסות להסתכל על מה אנחנו עושים פה בעולם. יש תפיסה אחת שבאה ואומרת, אני באתי לעולם כאשר התפקיד של העולם לתת לי. אתה מכיר את זה? אני בן של מלך. אני, עכשיו, זה נכון, אתה בן של מלך. בן של מלך יכול בטעות להתבלבל שהוא יישב על הכיסא והעולם עובד אצלו. אוקיי? תשרתו אותי, אני בן של מלך. עכשיו, יש בבית בן של מלך ויש בת של מלך. אוקיי? איפה המשרתים? ואני לא רוצה להיות המשרת. אם אני בא לעולם בתפיסה שאני בא כדי שהעולם ימלא אותי, אז אשתי צריכה למלא אותי, בעלי צריך למלא אותי, העולם צריך להיות הספק שלי. אם אתם נכנסים לזוגיות, כאשר כל אחד הופך להיות הספק של השני, באיזשהו שלב, חס ושלום, אתם תרצו להחליף ספק. כי הספק כבר לא יתפקד טוב. מה לעשות? הספק מתעייף, הספק מזדקן, צריך להחליף ספק, חס ושלום, אוקיי? אבל אם אני נכנס לזוגיות, לא כשאשתי הספק, אלא אני הספק שלה. וזה אומר שאני מרגע זה בנתינה, וכל מה שאני עושה זה השאיפה שלי שהיא לא תרצה להחליף ספק. עכשיו תחשוב איך אני מתנהג בתוך הזוגיות. נתינה מוחלטת. זה חיות. זאת חיות. מה מחזיק דרך אגב? את כל מפעל השליחות העצום, הלא הגיוני, הוא לא נתפס בהיגיון, המפעל הזה שרק הולך וגדל, 5,000, 4,000, 5,000 שליחים ושליחות בכל העולם, מה מחזיק את זה? חוץ מדבר אחד, נתינה. שום דבר אחר לא מחזיק את המפעל הזה. והמפעל הזה רק הולך וגדל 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 וגדל, ואתה בא ואומר, אתה רואה את השליחות שבשם הרבנית עושה דברים נפלאים, אתה רואה את השליחים שבשם הרבי, מה מחזיק את זה? מה נותן לזה קיימות? נתינה. ניקח את הדבר הגדול הזה, נשים אותו בתוך הבית, ונהיה בתוך הבית שלנו שליחים, הזוגיות תחזיק לנצח. מיוחד מאוד. רציתי לשאול אותך, במידה ובאמת מוצאים איזה משהו שהוא משותף לשנינו, יש לנו מטרה מסוימת, והמטרה הזאת מייצרת קשיים. איך בכל זאת אנחנו מתגברים על הקשיים האלה, גם כשיש לנו את המטרה הזאת מול העיניים? למרות. למרות, ולא בגלל. עוד פעם, זה עניין של תפיסה. אני הרבה מאוד עובד בתחום של העולם המנטלי. בעולם המנטלי, ומן הסתם, אין, בחוץ אין מציאות. מה שקורה פה זה לא מציאות. סליחה שאני, אל תיפגעו. אבל זה העולם. המציאות היא פה בפנים. המציאות זה מה שקורה לי בראש. זה הסיפור שהקדוש ברוך הוא סידר לי לערב. הוא סידר לי סידור. השגחה פרטית, סידר לי, אומר לי עודד, זה הסיפור שלך? לערב, דיברנו על זה כמה דקות לפני שמה. זה הסיפור שלך הערב. נשים, צדקניות, באו בשם הרבנית, משפחת זיילר, סידר לך סיפור. מרגע זה, בא אליי אותו בורא, ואומר, אתה רוצה שהסיפור הזה יצליח?
איזה סיפור אתה מספר על הסיפור? מה הסיפור שלי על המציאות שקורית פה עכשיו? אם הסיפור שלי, יואו, איזה מלחיץ, ומה יהיה, ומה הם יחשבו עליי, ומה זה, ועכשיו אני לא רואה אותם, לא יודע, מסתכלות אליי, לא מסתכלות. אם זה הסיפור שלי, אני יושב בהתקפת חרדה מטורפת. ואם הסיפור שלי, שאני בא ואומר, עודד, זה לא רלוונטי, אל תעלבו, מה הם חושבות, כי אתה לא העניין פה. אתה לא העניין, תפסיק להתעסק בעצמך. אני ואני, לא מעניין. הם יכולים לחשוב מה שהם רוצות, אתם יכולים לחשוב מה שהם רוצים. אני פה בשביל לתת. זה הנקודה. עכשיו, אם אתה מסתכל על זה, ואתה מתחיל להסתכל על כל סיטואציה בחיים שלך, לא כסיטואציה מאיימת, ובכל סיטואציה בחיים, אתה שואל את עצמך את השאלה הפשוטה, יש לנו התמודדות? יש לנו קושי? מה השיעור שלנו? מה השיעור שלנו? זה בסיס האמונה. זה בסיס, לא צריך להיות גאון גדול, ובטח לא, אני בטח לא זה חסיד גדול, אני בדרך, אני שואף לשם, אולי יום אחד שאני אהיה גדול, אבל בינתיים כל דבר בתוך הקשר הזוגי זה מלטשה. ללטש את היהלום, ומלטשה לפעמים עושה לא נעים. אני מצייר את זה, ואני אומר ככה, תראו, הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו, זה לפחות מה שאנחנו מאמינים. גם אמא שאוהבת ילדים, ואני אומר פה על אמהות, כי האבות לא פה, אני מאמין כמה האבות אוהבים את הילדים, אבל יש לה שני ילדים, בעזרת השם, יהיו לכם ילדים, ונפנה פה לנשים שיש להם כבר ילדים בוגרים יותר, אני מסתכל על הילדים שלי, ברוך השם, ואני שואל את עצמי, יש לי שני ילדים, ואני רוצה לתת להם עכשיו פירות, להגיש להם פירות לאכול, כי פירות, ויטמינים, חשוב, סיפרו לי סיפור, זה חשוב, אני רוצה להגיש להם פירות. אבל אני קצר בזמן, קצר בזמן. ואז ילד אחד שלי הוא בן 5, וילד שני שלי הוא בן 15. ואני עכשיו, יש לי שם סברסים שנורא חשוב לי להגיש להם סברסים, ויש לי אננס שנורא חשוב לי להגיש להם אננס, ואני צריך לקבל החלטה, אוקיי אמא, אוקיי אבא, אין לי זמן, אני צריכה לילד אחד, אני צריכה להגיש להם את האוכל הזה, אבל לאחד אני צריכה לקלף, כי הוא לא יסתדר, ולשני אני לא צריכה לקלף. למי תקלפו? לבוגר או לקטן? לקטן. לקטן. הבוגר יכול לחשוב שאתם הפלטתם אותו לרעה, אבל למה לא קילפתם לבוגר? כי הוא יכול להתמודד. כי הוא יכול להתמודד. בא הקדוש ברוך הוא בפורמט הזה ואומר, תקשיבו, כל אירוע בחיים, אני מגיש לכם פירות. חלק מהפירות יהיו מקולפים. זה האירועים שאין לנו בהם בעיות, הכל מסתדר, הכל מתקתק, לא רבים, לא זה, הכל מסתדר. חלק מהפירות, אני מגיש לכם עם קליפה. תמיד תזכרו שיש קליפה. אם אתם תתעסקו רק בקליפה בלי לקלף, אתם תדקרו, אתם תשברו את השיניים, כל קושי זה פרי עם קליפה. אם קיבלתם את הקושי, קיבלתם את הפרי עם הקליפה, זה אומר שהאבא, או האימא, לא משנה, בשמיים לצורך העניין, בא ואמר, אם קיבלת פרי עם קליפה, כנראה אתה מסוגל לקלף אותה לבד. תתמקד בלקלף, ואל תתמקד בקליפה, ואז תוכלו ליהנות תמיד מהפרי. תודה רבה. בקיצור, במילים קצרות, מה שאתה אומר... סלט פירות. או שנתפלל לקבל בננות, שיש ידית, או שנגדל ציפורניים. תקשיב, אתה תקבל בננות. אם הראייה שלך היא נגטיבית, אתה תקבל בננות, אתה תתלונן שהיא עקומה. זה לא משנה. אתה מקבל פרי. תקלף אותו. באמת, זו שאלה ש... גם היום, אני חושב שגם אנשים בחיי הניסויים שלהם, אפילו עכשיו, זו שאלה שקיימת לכל עניין. בכל עניין בחיים. מה, אחרי הניסויים כמובן, אחרי החתונה והכל, מה היחסים, מה המקום של כל אחד בחיי הניסויים? שאלת מפתח, מה התפקיד שלנו בפנים? קודם כל אני חושב שבלי שום קשר כרגע למגזר, ובלי שום קשר כרגע באופן כללי, אני חושב זה דבר שצריך להיות מוחלט בתוך המערכת. לא מעתיקים. אל תעתיקו מחברים שלכם. אל תשב עם חבר שלך, תעשה לעצמך טובה, שהוא יספר לך בדיוק
מה קורה אצלו. ואתה תחזור עם הדרישה הזאת אל אשתך. לא כדאי. לא כדאי. המציאות היא חלוקת ובניית תפקידים שלכם בפנים. אין נכון או לא נכון. כמובן יש תפקידים גבריים כאלה ואחרים ונשיים כאלה ואחרים, אבל אני באמת חושב שזה משהו פנימי של בני הזוג. תבוא תגיד, התפקיד שלי זה, לא יודע מה, להוציא מהמדיח. אין התפקיד שלי בקיצור. יש התפקיד שלי שהגדרתם, שזה שלכם. מה, איך אתם מגדירים את חלוקת תפקידים? אתם יודעים, אני מסתכל על, אני במיעוט פה גברי נואש. לא, באמת, כלומר, יש פה איזה שני גברים, אתה... כמעט מניין. הנה, יש איזה כמה גברים נואשים מרימים את היד שמה מאחורי הלפטופים. אוקיי, אז אנחנו חבורה שהם נואשים פה בכוח הנשי הזה, אבל באמת, אני אשאל את הגברים, אפרופו תפקידים, אשאל... אתה לא יודע אם יצא לך, לא, אתה כבר מספיק זמן בשביל אולי ליפול במלכודת. אני לא רוצה לעשות חס ושלום הכללה. בסדר? אני מדבר עליי ועל כל מי שלא פה. אז גם לא עליכם, גברים שלא תכנסו עכשיו לחרדות. בכל מקרה, רוב הגברים שאני מכיר, אני מכיר הרבה, למשל, לא דאגו לרגע להפעיל את המחשבה הבאה. גבר, בעיקרון, לא יכול להריץ בראש שלו, או לא מריץ בראש שלו תהליך כזה. אני נפרדתי מהבגדים אחרי שהם היו עליי. רוב הגברים נפרדים כמו ילדים במרחב הציבורי. אם זה הגרביים פה והז'קט שם, ומישהו יאסוף את זה. מישהו יאסוף את זה. לא, אצלכם זה בסדר, אני יודע. אצלנו זה ההפך. אוקיי, את זאת ש... כן, את זאת. אוקיי, אז הנה יש פה זוג שהתהפך. בכל מקרה... זה בר תיקון. בכל מקרה, ואז כמה גברים אתה מכיר, באמת, או אצלכם זה נשים, שפותח את הארון להוציא חולצה, ועוצר, ולא חושב רגע, איך היא הגיעה לפה? איך החולצה הגיעה לארון? איך? איך היא התקפלה? אני זוכר אותה פעם אחרונה, באמבטיה, בסל כביסה. איך התהליך הזה קרה? אני לא עוצר שמה. ואז תשאל אותו, למה אתה לא עוצר? למה זה משנה? זה לא התפקיד שלי. מה אתה אומר? אם זה לא התפקיד שלך לעשות, אז זה התפקיד שלך לחשוב שמישהו עושה. איזשהו תפקיד יש לך. ואם אני מסתכל על תפקידים, אני חושב ששני דברים צריכים לקרות. באמת, כאילו, לא משנה בני כמה, רוב הקהל פה מאוד צעיר, אז יש קהל יותר מבוגר, יספרו לכם ההורים שלכם. שני דברים, תגדירו לבד, בלי עזרה, בלי יועצים, קחו את כל משימות הבית, קחו את כל משימות החיים, שבו יחד ותתחילו לבנות לכם את בניין עדי עד שלכם. אל תקשיבו לאחרים. אשתו של חבר שלך היא לא אשתך, היא כבר נשואה. הוא עכשיו צריך להתמודד. אשתך זאת אשתך, אתה זכית באשתך, שבו יחד, תבנו לכם. וברגע שבניתם, הדבר הבא שכל זוג חייב לעשות, לזכור שגם אחרי שקבעתם מה התפקידים, להיזהר שזה לא יהפוך להיות מובן מאליו. זה התפקיד שלה, זה איך? אני כל כך שמח שאמרת את המשפט הזה. נכנסתי, התפרצתי לדלת פתוחה, אני קלטתי, קלטתי. לזכור דבר אחד, כל דבר שיש לנו בחיים, תזכרו, נשים יקרות, אולי אני מתפרץ לדלת פתוחה, אבל כל דבר שיש לנו בחיים, חברים, חברות, ילדים, ילדות, כסף, אהבה, בריאות, הצלחה, כל דבר שיש לנו בחיים, ברגע שהוא הופך להיות מובן מאליו, התחלתם לאבד אותו, באותה שנייה. הזוגיות שלכם תהיה מובן מאליו, חס ושלום היא תיעלם. הבריאות שלכם, כנל. הכסף שלכם, כנל. הילדים שלכם, כנל. זה משהו מאוד מאוד מהותי, אבל יש פרס, יש מילה אחת, שהאויב הגדול ביותר של המובן מאליו. מהי? זוג צעיר? הנה שאלת החידון. מילה אחת, שהאויב הכי גדול של המובן מאליו, שבכל מקום שהמילה נמצאת, אין מובן מאליו. תודה רבה. מה? תודה רבה. אני מסתפק בתודה. המילה תודה. תודה. איפה אנחנו לא נגיד תודה? אחרי שחילקנו תפקידים, ואמרנו, זה התפקיד שלה. זה אני... מתי אנחנו אומרים תודה? שמישהו עושה משהו שלא התפקיד שלו.
אז תקבעו תפקידים ותזכרו להגיד תודה גם למי שעושה את התפקיד שהוא התפקיד שלו. אני חייב לציין ש... כמובן. אמרתי את מה שאמרתי לגבי... אמרתי הרבה דברים. בכל אופן, צחקתי מה שצחקתי עליו. על הארון עם הבגדים? כן. אוקיי. בוא נגיד, החלוקת תפקידים אצלנו היא שונה, אבל במהות היא נשארת אותו דבר. אני בהחלט יכול להגיד, עכשיו נזכרתי בעניין של להגיד תודה, להגיד, להיות, לתת לעניין לא להיות מובן מאליו, אף פעם. זה משהו שאני כאילו התכוונתי בעיקר לעצמי, שזה... שיהיה לך תזכורות בטלפון, שיהיה לך תזכורות בכל מקום אפשרי. זה סוף הקשר. תזכרו רק עוד דבר, טיפ קטן, אפרופו טיפים. יש מילה בעברית שהיא מתארת בדיוק את ההפך שלה. אין הרבה, אחת. לא יודע אם יצא לכם לחשוב, המילה שכיח. המילה שכיח, מהמילה לשכוח, מתארת בדיוק את ההפך שלה. את מה שקורה הרבה. כי מה שקורה קצת נקרא נדיר, נכון? אז בואו נחשוב רגע מה ההיגיון. להגיד שכיח למשהו שקורה הרבה, וזה לא היגיון, זה גאוני. כי תחשבו טוב, שכיח זה לא מילה שעומדת בפני עצמה, זה הזהרה. אומרת לך המילה שכיח, כל דבר שקורה הרבה, שכיח. יש לנו נטייה לשכוח אותו. ורוב החיים שלנו קורים הרבה, רוב החיים שלנו זה שגרה. ואם אני אזכור שכל דבר שקורה הרבה, יש מעליו טעות, כאילו כתובת, סכנה, שכיח. אז... שאשתי לעולם לא תהפוך להיות סכנה שכיח. שבעלי לעולם לא יזכור להיות סכנה שכיח. לקחנו מילה שנזכור שהמילה שכיח, והבת זוג של המילה שכיח, היא המילה תודה והסתדרתם. אתם לא תגיעו אליי בחיים. זה בדיוק מה שאני אומר, ש... לפעמים לוקח דברים קצת כמובן מאליו, וחייב להגיד איזה, אפילו כאן, שמשהו שאני, שגורם לי להמשיך, לסוע קדימה, שאני, יש לי אישה, ש... שמה לב לכל דבר קטן שקורה בחיים שלי, ולא מפסיקה לעודד אותי עליו. אז פשוט... זכית. רק תיזהר שבאיזשהו שלב זה לא יהפוך, אני ארגיש שהיא מעודדת אותי, להרגיש שהיא מנדנדת לי. תזכור, היא תמשיך לעודד אותך תמיד, אבל לא תמיד היא תשמיע לך את המילים שאתה רוצה לשמוע. אבל תמיד תזכור איך שקראת לזה, פה על הבמה בערב לרבנית. היא מעודדת אותי. גם שזה יהיה ביקורת. שער כוח. זה יהיה קשה, זה יהיה ממש קשה. לא זה יהיה קשה לזכור. בסדר, אף אחד לא הבטיח לכם שיהיה קל? שכיח. שכיח. אז ברוך השם אנחנו נמצאים בקהילה עם המון שיעורים ושיעורי תארת המשפחה ושיעורי זוגיות, וכל פעם אנחנו שומעים שיעורים וזומים והרצאות. ותמיד עניין אותי אם יש מקום לפתח גם את הפרט בתוך המערכת הזוגית הזאת. זו שאלה שאני הרבה נתקל בה, באמת, מה המקום של האינדיבידואל בתוך הביחד? אז אני עוד פעם אגיד את דעתי, ולא בהכרח נכונה, אבל היא דעתי. ודעתי באה ואומרת שחובה לפתח את האינדיבידואל בתוך הביחד. חובה. חובה, חובה. ברגע שאינדיבידואל... בתוך הביחד, נעלם, נעלם הביחד. לא יעזור כלום. כלומר, זה הופך להיות ביטול, אבל ביטול לא נכון. אני מבטל את עצמי בקשר. זה לא נכון. ואני חושב שהפיתוח האישי, אחד, הוא חייב להיות חלק, אני צריך לעודד את אשתי, לכי תתפתחי, לכי תלמדי, לכי תעשי, לכי תשמעי שיעורים. כן, תלכי תעשי את זה. ואישה צריכה לעודד את בעלה, לך תעשה, לך תלמד, לך תתפתח, כל אחד בתחום שמעניין אותו, אני לא נכנס כרגע, עוד פעם, מגזרית, אני מדבר רעיונית. המקום הזה של האינדיבידואל, ואני באמת חושב שאם כל אחד מכם תזכור, וכל אחד מאיתנו נזכור, שאין עוד אחד כמונו, זה לא קלישאה. תבדקו את טביעת האצבע שלכם, אין עוד טביעת האצבע כזאת, היא גם לתאומים זהים. אין אותה טביעת האצבע. ואם אני זוכר את זה, אז... אני בא ואומר, קיבלתי מהבורא ייחודיות לא כדי שאני אבטל אותה.
קיבלתי בורא, מהבורא ייחודיות, כדי שהמשיך לפתח אותה, להשפיע איתה, לגדול איתה, והיא לא אמורה להתבטל כי אני בקשר זוגי. ההוויה הזאת, אני מסתכל על כולנו כפאזל, כפאזל אינסופי, שהבורא ברא אותנו כאיזה פאזל אינסופי, כי עובדתית זה פאזל. אין שני חלקים דומים, ושמישהי מכם קנתה פעם פאזל, הילדים שלה פאזל של 1,000 חלקים, 500 חלקים, 50 חלקים, אם הגעתם למצב שפתאום פתחתם את האריזה, והיו שני חלקים זהים, דומים, לא דומים, זהים, אותו חלק, אתם תחזירו את האריזה, את הפאזל לחנות, ותגידו, הפאזל הזה דפוק, יש בו תקלה, כי יש שניים אותו דבר. בא הבורא ואמר, אני אצר עולם שלם שאין בו שניים אותו דבר. ורק המחשבה הזאת היא באה ואומרת, כמובן זה כדי שכל אחד ימשיך לפתח את עצמו, ורק אם נשמור על הייחודיות שלנו, נוכל לחזק את האחדות שלנו, גם כזוג וגם כעם. אז עכשיו, אחרי שקיבלנו הרבה כלים והרבה רעיונות ושיטות, לחיי הניסויים שלנו. יש לנו, עכשיו, מה שנקרא, הנסיעה התחילה. אנחנו מתחילים לנסוע, ובום, נתקעים במשבר. למה שלילי? כי... כי זה קורה, אשתך צודקת, עזרה לך, חילצה אותך מהמשבר שלך כרגע, אוקיי. אז, יפה, אז נתקענו, ועכשיו בעצם, בתוך המשבר, אחרי המשבר, איך... לפני המשבר, איך מגיעים לזה, למצב שהמשבר לא מנהל אותנו? איך מנהלים את המשבר, ואיך לא נותנים למשבר לנהל אותנו? קודם כל זוכרים, וכדי לזכור צריך לתרגל, אוקיי? איך מתרגלים? קודם כל, השאלה מה? אתה כבר איך? אז קודם כל מה? קודם כל זוכרים שמשבר זה הכיסא של היולדת. זה השם של הכיסא של היולדת. הכיסא של היולדת נקרא משבר. זה אומר... שבפוטנציאל הולך להיוולד פה משהו טוב. זה כבר. אני לא נלחץ ממנו, אני לא נבהל ממנו. המשבר זה פוטנציאל לצמיחה. איך מנהלים משבר נכון, מוציאים את האני מתוך הסיטואציה. אני מוציא את האני שלי מתוך הסיטואציה. ברגע שהאני שלי בפנים, אני מאוים. כשאני מאוים, כל משבר שלא תחשוב, אני מדבר על משברים בקשר בין בני זוג, שקורים, אוקיי? משבר זה בדרך כלל כאשר, הרי מה ההבדל בין ריב לוויכוח? מה ההבדל בין ריב לוויכוח? הווליום? לא, אני מכיר ויכוחים עם ווליום מאוד גבוה. מה ההבדל בין ריב לוויכוח? תעזרי לו. אני תמיד אומרת שאנחנו דנים, גם אם אנחנו דנים בצעקות, אבל אנחנו דנים. אז אין לנו אפילו ויכוחים, תראה איזה מצב טוב אנחנו. דנים בצעקות, אוקיי, זה בדרך כלל... גם בצעקות. עדיין לא אמרתי מה ההבדל בין ריב לוויכוח. יש לזה מטרה בסוף? למה? לשניהם. רק המטרה שונה. ויכוח... בוויכוח... אין הסכמה, בריב אין... לא, בוויכוח יכולה להיות הסכמה. אבל בוויכוח... המטרה זה העניין. בריב, המטרה זה אני. זה ההבדל. ריב זה ויכוח עם אגו. אני צריך לנצח. כבר אין, כבר זה עיקרון. אתה מכיר את המילה הזאת? פרינציפ. פרינציפ אני לא מסכים. לא משנה מה. משבר זה אירוע שיש בו אגו בפנים. אני לא מדבר כרגע על משבר שנתקע אותו. אני מדבר משברים בתוך הקשר. שהכנסתי את האני שלי פנימה כי אני מאוים. אנחנו קוראים בבוקר, בתפילה, את הפסוק הבא. ומותר האדם מהבהמה עין, כי הכל הבל. לבד הנשמה הטהורה וכו'. מה הפסוק הזה אומר? שקודם כל ולפני הכל, אנחנו בהמות. בוא, נכיר בזה. עכשיו, זה לא גנאי. פונקציונלית, מה לעשות? פונקציונלית, אנחנו קודם בהמה, ואחר כך הבורא שם לכל אחד מאיתנו אפליקציה, שצריך לעשות לה אקטיבציה. או בעברית, שם לנו איזושהי פונקציה כזאת שצריך להפעיל אותה, שהופכת אותנו לאדם. מה ההבדל? איך בהמה פועלת בחיים? בהמה פועלת במצב של הישרדות תמידית. היא מאוימת. ואז יש שלושה מצבים
נקרא לזה פסיכולוגים, שבהם הבהמה תבוא לידי ביטוי. זה נקרא fight, flight או freeze. FFF, אוקיי? Fight, מתי הבהמה תילחם? כאשר היא תזהה שמי שעומד מולה חלש יותר. מתי היא תברח? כאשר היא תזהה שמי שעומד מולה חזק יותר, אבל איתי יותר. כי הרי היא לא תברח. פריז, כאשר היא לא תדע מה לעשות. אלה שלושה מצבי הישרדות, אוקיי? בזוגיות, או בכל מצב בחיים, כאשר אני פועל במוח, זה נקרא תודעה תוהית, ממקום של בהמה, אז בהכרח אני לא יודע, המשבר ינהל אותי. אני לא אראה את אשתי, אני לא אראה את ילדיי, אני אראה את האיום. הילדים מאיימים עליי, הם לא שומעים בקולי, אשתי מאיימת עליי, היא לא מקשיבה לי, היא לא עושה את רצוני או בעלי, כלומר זה שני הכיוונים. ואז, אם לרגע אני חושב שאני מאוים, שזה שקר הכי גדול שיכול להיות, אני חושב שאני מאוים, כל מה שעובד בי זה מנגנון הגנה. ואז המשבר מתחיל לנהל אותי. אני לא מקשיב, אני רק תוקף, אני נאטם, אני רק מחריף את המשבר. אבל אם כרגע אשתי מתלוננת, מעודדת, כן? למדנו קודם. אשתי מעודדת בתלונות, מעודדת בביקורת, נכנסת בי במהירויות גבוהות, לא משנה איך תקרא לזה, או בעלי, כן? בעלך, לא בעלי, אוקיי? באותו רגע, אני למשל מלמד את עצמי, וזה טכניקה, זה טכניקה אימונית, שאשתי נגיד צועקת עליי, אני מלמד את עצמי, ועם הזמן, שהיא לא צועקת עליי, היא צועקת אליי. באותו רגע כבר, אני מוציא את האני שלי, אל תכניסו את האני לאירוע. האני לא שייך לאירוע, האני שייך לבורא. הוא לא שייך לאירוע. הכנסת אותו לאירוע, אין יותר אישה, אין יותר בעל, אין יותר ילדים, יש משבר שרק יחריף. ובדרך כלל, אחרי זה שנרגעים, מצטערים על המון המון דברים שקורים בדרך. הטכניקה היא, אני בחוץ. ואיך מוציאים את האני? תרגול. תרגול, רק תרגול, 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 איזשהם משפטים, אוקיי? אני אתן לכם דוגמה. אתן דוגמה. אופם, נגיד, הכי דוגמאות עליי, לא משנה אם נכונות או לא נכונות, אבל עליי, ככה אתם תהיו רגועים. אני יושב בקליניקה, סתם מספר לכם אנלוגיה. יושב בקליניקה, בשעה 12 בלילה, סוגר את הקליניקה, ראיתי, היה לי יום עמוס, 11 זוגות. 11 שעות, זוג אחרי זוג אחרי זוג אחרי זוג, בזוג האחרון כבר אני ראיתי רביעייה, לא זוג. תושטש. עכשיו, באיזשהו שלב גם אתה שומע את אותם סיפורים. הפרצופים מתחלפים, הסיפורים נשארים. אשתי הצדיקה אמרה לי, עודד, אני בשבילך הכל, אני מחכה לך כל יום שאתה מגיע מהקליניקה, אני מחכה לך הרע. לא הולכת לישון. מחכה לך, אשים לך איזה צלחת חמה, ואחרי זה אני הולך לישון. אבל יש לי רק בקשה אחת בעלי היקר. אני רוצה טרייד. אני אומר לה, מה הטרייד? היא אומרת לי, בקשה אחת. שאתה יוצא מהקליניקה, תשלח לי הודעה, יצאתי. זה פייר? פייר אינף. ובדרך כלל אני עומד בזה. והנה מגיע היום המיוחל, ואני יוצא מהקליניקה ב-12 בלילה, נועל את הקליניקה, כי כבר אף אחד לא נשאר שם משאר העובדים, ואני באמת, באמת ובתמים, בא לקחת את הטלפון, לרשום לה, יצאתי. אבל מה שקרה זה הקדימה אותי, שיחה נכנסת. וזה היה חבר. ואני מסתכל מי מחייג אליי, ואני מכיר את החבר, זה רופא, שכנראה גם הוא סיים בקליניקה בשעה כזאת, ואני יודע שהחבר הזה מתקשר לתמיד אחת משתיים, או סתם לדבר, או לפתור בעיות בזוגיות שלו. אמרתי, אם הוא רוצה לפתור בעיות בזוגיות שלו, אני לא זמין. אני, המוח שלי לא זמין, המוח שלי התעדה. אם הוא רוצה סתם לדבר, מתאים לי סתם לדבר. וסתם לדבר אצל גברים, אני לא יודע אם אתם מכירות את זה, אבל סתם לדבר אצל גברים, זה סתם לדבר. זה שאלות בלי תשובות. זה מה העניינים? מה קורה? איך? מה מצב? ככה, שיחה כזאת. פינג פונג. כן. בלי מידע. לא צריך מידע. אין צורך למידע. אני נכנס לאוטו, ומתחילה השיחה. מציג אותנו. מה? אתה מציג אותנו נפלא. אני מציג אותי. ונכנס לשיחה, לא מציג אף אחד אחר, אני מדבר בשם עצמי. ואני נכנס, נוסעים באוטו, וכל השיחה היא, מה קורה? מה מצב? איך? למה? וואלה. היה המון וואלה שם, המון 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 וואלה. והשיחה מתפתחת לגבעים, באמת, רוחניות אדירה. לא היינו צריכים להגיד כלום, בגלל שהיינו כל כך רוחניים. אבל לא כתבתי, יצאתי.
ויש לי אישה בצד השני שיודעת שאני מסיים סביב 12 ויש לי 45 דקות נסיעה הביתה, ואני בשיחה ברומו של עולם, אני בשיחה רוחנית מאוד מאוד גבוהה. אני והחבר שלי בעליית נשמה. ואני מגיע הביתה, ואני בא לרדת בחנייה, ואני אומר לחבר שלי, אח שלי, אני הגעתי הביתה, אז יאללה, שיהיה אחלה ערב, היה ממש כיף לדבר איתך. ואז, שנייה לפני שאני נכנס לחנייה, אתם מכירים את זה שהטלפון נגמר השיחה, פתאום מתחילים לקבל את כל ההודעות שנכנסות, טו-טו-טו-טו-טו-טו-טו-טו-טו, כמו מכונת יריעה. ואני מסתכל בהודעות, והנה ההודעה הראשונה, ונשים, חלקכם בטח מכירות את הסגנון, יצאת עם סימן שאלה, עם לב, המון אהבה הייתה שם. החמלה הלכה ונעלמה לאורך ההודעות. אין תשובה. ואז היא שואלת, יצאת עם סימן שאלה אחד, הלב כבר איננו. אחרי זה זה עבר ליצאת עם סימן שאלה, שלושה סימני קריאה ולב שבור. ומשם התחילו האימוג'ים של הפרצופים ההולכים וכועסים. עד שבסוף זיהיתי למטה רק פרצוף של האימוג'י הזה של השטן. תחשוב אם בא לך להיכנס, מה שנקרא. ואני, תוך כדי שאני גולל את ההודעות, אני מגלה עוד משהו אסון. בצהריים היא שלחה לי הודעה, תזכור מאמי שאתה מגיע להביא שישיית מים. אין לי שישייה ואין לי מים, והשטן מול העיניים. לא אשתי, האימוג'י. ואני אומר לעצמי, עכשיו עודד, תקבל החלטה. תביא את כל הידע שלך של כל השנים, וקבל החלטה אם אתה עולה הביתה, או הולך להביא מים. ואני עומד מול הדלת שכתוב עליה, כאן גרים בכיף, ואני יודע שגם זה כרגע לא כל כך הולך לאחוז מים, ואני אומר, עודד, תיכנס. ואני פונה לבורא עולם, ממש, לפני שייחס הדלת, ואני אומר, בורא עולם, אם אתה שומע אותי כרגע, זה הזמן שלנו. באמת. אני הזמנתי את עצמי ליחידות. הצבא. זה, אז, לא, לא, אמרתי לו, בורא עולם, בקשה אחת, שאשתי ישנה. זהו. זה באמת מה שרציתי, שהיא תישן. באמת, באהבה, ושינה טובה ועמוקה, עם חלומות פז. ואני נכנס הביתה בשקט, וחושך. ואני פונה לבורא עולם ואומר לו, תקשיב, אף פעם לא ענית לי כל כך מהר. היא ישנה. ושאני סוגר את הדלת, ואני כאילו... בום, נפתח האור, והיא יושבת בסלון ככה. לא יודע אם אתם מכירות, זה לא קורה אצלכם. עכשיו, יושבת בסלון ככה, ואני אומר לי, למה בחושך? למה בחושך, מאמי? ומי שברך, אבותינו, וברוך השם, ואני, תתם, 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 ואתה חושב רק על עצמך, לא משנה, היא סיפרה לי קורות חיים, מילתה לי רזומה, באמת, המון אנרגיה, הייתה עם המון מוטיבציה, באמת, לא ראיתי את אשתי בשעות האלה בחיים מוטיבציה כזאת, והייתה מלאת מוטיבציה. ואני באותו רגע, אפרופו אימון, עכשיו, אני באותו רגע צריך לקבל החלטה, יש לי על פית שנייה, כי היא כבר בכאוס, היא כבר בעולם התוהו, אוקיי? אני עוד חצי שנייה עוד בעולם התיקון, לפני שאני נופל לעולם התוהו, ובחצי שנייה הזאת אני צריך לאמן את עצמי, וכל פעם אני מאמן אותי בסיטואציות בחיים, מה המשפט הראשון שעולה לך בראש בסיטואציה הזאת? והמשפט הראשון שאני כל פעם שואל את עצמי שאני נתקל באנשים במשבר, אבל שהמשבר שלהם יוצא עליי, גם אם אני אשם, זה לא קשור כרגע. הדיון כרגע לא מי אשם. הדיון כרגע, איזה שאלה עולה לי בראש. והשאלה שאימנתי את עצמי שתעלה לי בראש היא אחת. עודד, אשתך במצוקה? כן או לא? מה התשובה? כן. ומיידית אחרי זה, עודד, שאשתך במצוקה, מה התפקיד שלך? נעזור לה. שתי שאלות שהזיזו אותי מהתמקד בעצמי. אני עסוק בה. לא, למה? ואיך היא מדברת אליי? ומה היא חושבת עצמה? הכרטיס אשראי שהיא מסתובבת בתי קפה זה על חשבון הכלי. כלומר, הייתי מיידית יכול להיות עסוק בי. איך היא מדברת אליי? ובאיזה זכות? ואני הגבר? שטויות. הכי גדולות בעולם. שתי שאלות שהזיזו לי את המוקד בי, בא. עזוב כרגע, היא צועקת, היא... עודד, היא במצוקה? שעכשיו בן אדם, תחשוב רגע, מציל בים. ויש מישהו שטובע חס ושלום. והמציל לא שם לב כי הוא עסוק, לא יודע מה, בלאכול את האבטיח. והוא צועק לו ושותה מים, צועק לו ושותה מים. ובאיזשהו שלב, נפלטת להוא שטובע כללה. ועוד כללה. כל פעם שהוא מוציא את הראש, הוא מקלל. המציל לוקח את החסקה, מגיע אליו, ואומר לו, עד שלום, בבקש, סליחה, לא מציל אותך. דבר יפה. כי, אבל מה, הוא קילל אותי. אני אציל מישהו שקילל אותי? כן, זה התפקיד שלך.
כן, זה התפקיד שלי כרגע שאשתי במצוקה. אחרי זה, תבקש סליחה. זה התרגולת, להוציא את האני. וואו. זה התפקיד שלנו. הייתי יכולה להישאר פה עד 12 ומשהו בלילה, עד... לא חרם עליהם. כן. אז אנחנו באמת צריכים להמשיך, ותודה רבה לעודד קרבצ'יק. תודה רבה. תודה רבה. בהצלחה רבה בזוגיות. ליישם, ליישם, ליישם. זה הטיפ הכי. תודה רבה לכולכם. תודה רבה.